והקדוש ברוך הוא הסתכל באורייתא וברא אלמה. זאת אומרת, כשאלוקים ברא את העולם, אז הוא ברא אותו מתוך התבוננות בספר. אומר המדרש, למה הדבר דומה? לאדריכל שבונה בית, יש לו תוכניות. לפי התוכניות הוא בונה את הבית. ברור שמי שכתב את התוכניות זה גם האדריכל. אבל למה זה נאמר? כי כדי להבין שהתכונות שכתובות בתורה הם חלק מהטבע האנושי. זה חלק מהטבע האנושי. כבד את אביך ואת אמך, זה לא ישבו כמה אנשים, הגילו מסקנה שזה דבר טוב. זה נבראנו איתו כמו שיש לנו עצמות ויש לנו לב ויש לנו זה. זה אותו דבר. הוכחה שלכל אורך ההיסטוריה, בכל תרבויות העולם, מקצה לקצה, מכירים את הכבד את אביך ואת אמך. יש עושים אותו יותר טוב, יש עושים אותו פחות טוב. זה דבר מולד. אותו דבר, לא תרצח. אין מקום, אין איזה תרבות בעולם שלא מכירים את זה, את הדבר הזה. וכן, דבר לא תגנוב, אפילו בעלי החיים. זה דבר בטבע האנושי. זה שכתוב במזמור, עלי נפשי את אדוני, אז כתוב, עושה שמיים וארץ, את היה ואת כל אשר בם, השומר אמת לעולם. אותו אחד שברא את השמיים ואת הארץ ואת הים ואת כל אשר בם, הוא זה גם שברא את האמת ושומר אותה שתתקיים לעד לעולם. הוא עושה משפט לעסוקים, הוא גם פוקח עברים, הוא גם זוקף כפופים, הוא גם ברא את עולם הטבע וגם ברא את הערכים בעולם. זה נברא, זה לא המצאה כמו שאמרו כל מיני פילוסופים, ומי שהרים את הדגל הזה הכי גבוה היו הנאצים. אמרו, רחמנות זה המצאה אנושית. אמרו, המצאה יהודית. צדקה זה המצאה יהודית. חסד זה המצאה של היהודים. זה הכל המצאות. לא, אלוקים ברא את החסד. אלוקים ברא, עולם חסד ייבנה. אלוקים ברא את האמת. אלוקים ברא את המוסר. זה חלק מאיתנו. צריך לדעת, אם מישהו אומר לך הפוך, תגיד לו, זה היטלר דגל בזה. אנחנו, משה רבנו.